תראה, אתה לא יכול להיות מושלם איך שאתה, כי אם אתה קיים, אתה לא מושלם. הרי אתה קיים בזכות שאתה לא מושלם. אם היית מושלם, אם היית הכל, לא היית קיים. להגיד, אני קיים, זה, גורם, זה בדיוק הפוך במושלם. אני לא יכול להיות מושלם, אני לא מושלם, כי אני ומושלם זה שני הפכים. מושלם זה הכל, אני זה חלק. להגיד, אני מושלם, זה לא הגיוני, אין דבר איך אתה יכול להיות מושלם. אלא מה, אם תשאל, מי אמר לי שאני קיים? איך אני יודע שאני קיים? ותטיל גם בזה ספק. כי תראו, בהתחלה אומרים לבן אדם, תחשום את החסרונות שלך. אז הוא רושם, החיסרון שלי הוא ש... איזה חיסרון שלא, אוהבים אותי מספיק, שזה חסרונות. אחרי שאתה מתבגר קצת, ואתה אומר, טוב, זה לא חסרונות, עכשיו הגעת בסוף לחיסרון האחרון. מה החסרונות שלך? שאני קיים. זה החיסרון, איזה חסרון? שאני קיים, שאני לא הכל. זה החיסרון. אז איך אפשר בכל זאת להיות מושלם? מי אמר שאני קיים? מה זאת אומרת, זה אני, זה לא אני. מי אמר שיש הבדל בין יש להם? אף אחד. כשאני אתה עושה את זה ברצינות, אז אין הבדל בין יש להם, ואז אתה מושלם איך שאתה. אין בכלל, אין בכלל אתה, אז אין מה קשור מושלם או לא מושלם. אתה הבנת את זה? איך להיות מושלם איך עכשיו? אלא מה? שאנשים בשכל, מי יש לו כוח לעשות את כל החישוב הזה? אז לוקחים, אומרים לו, נכון שאתה טיפש, אין בעיה, בוא נשתמש בטיפשות שלך להרגיש שאתה מושלם. אומרים לו משהו לא הגיוני, אומרים לו, תאמין לי שזה ככה. אתם פוגעים בו בעצם. עכשיו תראו, נגיד שמישהו בא אליי לבקש עצה. שאלה מה הוא מבקש, אבל יש פה שתי דרכים. אני נגיד, אומר לו, אתה מושלם איך שאתה. עכשיו אני בודק אותו. אם הוא מאמין לזה, אוקיי, משוחרר. אם הוא לא מאמין לזה, אומר, לא, אבל אני לא מושלם איך שאני. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, לא, אני רוצה להבין את זה בשכל, זה לא הגיוני. לא מבין, אז הוא אומר, אז למה אתה לא מושלם איך שאתה? כי ככה וככה. אני אומר לו, ואז מה אם אתה לא ככה וככה? זה הנתיב, זה אותו דבר. בסוף זה מוביל לאותו נקודה, או שתאמין לי שאין הבדל בין שלהן, או שכל פעם שאתה אומר לי, יש הבדל, אני ככה ולא ככה, בוא נבדוק למה יש הבדל. אתה הבנת? זה מוביל בדיוק לאותו מקום, זה או תאמין לי שאין הבדל, או אם אתה לא מאמין לי, בוא תגיד לי איפה יש הבדל, ונבדוק מי אמר שיש הבדל. אבל זה לא אותו מקום. אבל כשאתה אומר... בסוף, תראה, מה האמת? שאם אתה תבין את זה, יש לזה יתרונות וחסרונות. גם חסרונות יש לזה. מה החסרונות? שאז יהיה לך הרבה יותר קשה להרגיש רע. מה החסרונות שיהיה לך הרבה יותר קשה להרגיש רע? שאז אתה תרגיש פחות טוב. אתה תרגיש פחות קיים לו. נכון. רבי נחמן אמר, והיא ידיו אמונה עד בו השמש. רבי נחמן אמר, קודם כל תאמין לי שזה ככה, אחר כך תבדוק בשכל ותבין שזה ככה. קודם כל, שמש זה שכל, כן. שאתה באמונה עד ביד שמשו, עד שהשכל שלך מתפתח. הוא אמר עוד דבר, הסיבה שהמשוגע הוא משוגע זה כי הוא לא מאמין לחכמים. כי אם המשוגע באמת משוגע, אם הוא מאמין למה שאומרים לו, הוא לא משוגע. זאת אומרת, הסיבה שהוא משוגע זה רק כי הוא לא מאמין למי שחכם ממנו. אבל איפה פה הבעיה? שהמשוגע, בגלל שהוא משוגע, הוא מאמין, אבל לאלה שרק חושבים שהם חכמים. אז הוא נשאר משוגע. אז יש לי פה שאלה, איך אתה מפתח את השכל? איך אתה בכלל לא יודע שהשכל שלך מתפתח, אולי אתה מדרדר אותו בכלל. בסדר, איך אנחנו מגיעים לזה? מה התשובה? שבאופן יחסי, אתה אומר מה אני חושב שיותר חכם, ותעשה את מה שאתה חושב שיותר חכם. זאת אומרת, אם אתה נגיד בבית משוגעים, ואתה רוצה לצאת ממנו, העצה אומרת כזה דבר, תבדוק מה נראה לך הכי חכם לעשות ותעשה. אל תניח, או שתחשוב על הכל שאתה משוגע, או שתחשוב על הכל שאתה חכם, כאילו, אם אתה תהיה בספק אם אתה חכם או משוגע, הלך עליך. זאת אומרת, אם אתה נגיד בבית משוגעים ואתה אומר, אני רוצה לצאת מפה, אני רוצה לחזור לשפיות שלי, אם אתה נגיד מרגיש שאתה משוגע ואתה לא יודע מה עובר עליך, או שתגיד לעצמך, מה פתאום אני משוגע, כל מה שאני חושב זה חכם, ותגיד, מה הדבר הכי חכם, כאילו, תאמין בשכל של עצמך, מה הדבר הכי חכם לעשות ותעשה אותו. ואז אתה תעשה את הדבר הכי חכם, ואז יוביל לדבר עוד יותר חכם, עוד דבר יותר חכם, עד שבאמת יהיה חכם, או עד שתצא מהלופ. או שלהפך, כל פעם שבא לך משהו חכם לעשות, תגיד, רגע, אני משוגע, רגע, אני משוגע, אני משוגע, ואז עוד פעם לצאת מהלופ מהצד השני. או שתצא מהלופ דרך זה שהכל משוגע, או שאתה, או שתהיה יותר חכם, יותר חכם, או שתשמיד את השכל ותגיע למקום שעוד פעם אין הבדל. מה אתה רצית להגיד? לגבי מה שאמרת לו, לגבי היתרונות והחסרונות, כן. כאילו נגיד הוא רואה בעצמו חסרונות, ואז אחרי זה הוא יכול להפוך אותם ליתרונות, אז... אני לא אמרתי את זה. היא אמר שזה חסרונות. אני לא אמרתי להפוך אותם ליתרונות. אם אתה תהפוך אותם ליתרונות, אתה לא תרגיש שאתה מושלם. כי זה עדיין משחק יחסי. אני לא אמרתי לו תהפוך ליתרונות, אמרתי לו, תטיל ספק, תגיד מי אמר שזה חסרונות. ואז אתה לא תגיע לשום מקום.
או תגיע לשום מקום. לא אמרתי תגיע. יש את זה גם וגם. לא. אז מה? לא מספיק טוב, גם וגם לא מספיק טוב. אין גם וגם, רוצה מושלם, לא רוצה גם וגם. אין גם וגם, אני רוצה להגיד שאני מושלם, לא רוצה להגיד שאני גם מושלם, גם לא מושלם, רוצה רק מושלם. אז פה על מה קשור? מושלם זה ברור, זה מחוץ לחסרונות ויתרונות. מושלם זה במקום שאין בו חסרונות ואין בו יתרונות. מושלם זה מעבר לחסרונות ויתרונות. אז מה התהליך פה? אתה לוקח את החסרונות, אמרתי לו נוסחה אחרת, קח את החסרונות, יש לי חיסרון שאני לא מספיק יודע דברים. מי אמר שלא יודע דברים זה רע? מי אמר שלא יודע דברים זה רע? כי אם אתה לא יודע דברים, אז אתה לא מצליח בחיים. מי אמר שאם אתה לא מצליח בחיים זה רע? כי אתה לא מצליח בחיים, אז אתה מת. מי אמר שלא מוצא רע? כי זה, מי אמר שזה רע? מי אמר שזה רע? מי אמר שזה רע? וואלה, אין שום חיסרון. לא אמרתי לו תהפוך את זה ליתרון, אמרתי לו רק תטיל ספק בחיסרון. זה שונה. כי למצוא את היתרון זה לא הופך אותך למושלם, למצוא את היתרון זה הופך אותך לטוב באופן יחסי, מושלם זה לא ייתן לך להרגיש. אתה הבנת? את ההבדל? כן. למצוא את היתרונות זה לא מושלם, למצוא את היתרונות זה למצוא יתרון וחיסרון יחסי. אז אתה רוצה להגיע למצב של כאילו של האם, זה מה שאתה אומר? כן, הוא אמר רוצה מושלם. שלמות יש רק להשם יתברך. ומי שנכלל בו יש לו שלמות, אבל צריך להיות אלוהים בשביל זה. אתה יכול, אם אתה קיים, אתה לא יכול להיות מושלם, כי קיים ומושלם זה שני הפכים. מה אתה אומר? אם נגיד כל החסרונות, אם אני מטיל בהם ספק, עכשיו כל הדברים, אני לא יודע אם הם טובים או רואים, אז זה השלמות? לא. למה? כי אתה עדיין יודע שיש דבר כזה טוב ויש דבר כזה רע. אתה צריך להגיד, תראה, בוא נגיד שהטלת ספק בהכל, הגעת למסקנה שכל דבר שאומרים לך, אתה אומר, וואלה, אני לא יודע אם זה טוב או רע. האם זה שלמות? זה לא שלמות, למה? כי יש לך בראש אופציה לחשוב שאתה לא מספיק טוב, זה לא מושלם. אנחנו רוצים להגיע למצב שאפילו לא תהיה לך אופציה לחשוב שאתה לא מספיק טוב. הבנת? להגיד, אוקיי, לרשום את החסרונות, ולהגיע למסקנה, רגע, תקשיב, לרשום את החסרונות, ולהגיד, אני לא יודע אם אני מושלם או לא, זה לא מספיק טוב. אני לא יודע אם אני טוב או רע, זה לא מספיק טוב. למה? כי עדיין יש לך את האופציה לחשוב שאתה לא מספיק טוב. שהמושג של הטוב והרעיין. אפשר, איך אני מתה טוב והרע? אתה קודם כל כך, מה זה טוב, מה זה רע? כי זה אני רוצה וזה אני לא רוצה. מה זה רוצה? חסר לי. מי אמר שזה חסר לי? ואז אתה, ופה אתה בעצם להתחיל להטיל ספק רציני בתחושות שלך. אם תתי לי ספק בכל, לא תדע גם שאתה קיים. השאלה היא, אם אני כן מטיל... השאלה היא או שאלה שלך היא? השאלה שלי, אם אני כן... יש לי כן הגדרות של טוב ורע. אז זה לא שלמות? אם זה שלמות, למה אתה שואל? אני שואל אותך. זה כן שלמות? אם זה שלמות, מה אכפת לך מה אני חושב? אני לא יודע, אני חושב שזה... שלמות זה המקום, תלוי מה אתה מגדיר שלמות. אם שלמות יש שלמות שלמות, אז לא. אם שלמות יש שלמות, אז כן. תלוי באיזה שלמות אתה מסתפק. בשלמות המושלמת או בשלמות ה... שלמות המושלמת. רבי נחמן אמר, שלמות שאין שלמות אחריה. זה שלמות שאין אחר כך יותר שלם מזה. אוקיי, זה שאני... יש בן אומר, אני בשלמות שלי. אוקיי. ובעוד שנה אני בשלמות יותר גדולה. רבי נחמן אמר, כדי למען הסר ספק, בשלמות שאין שלמות אחריה. שאתה מושלם ושאתה לא יכול להיות יותר מושלם. אין אפשרות להיות יותר טוב. ואם זה באמת שלמות, למה... מה אם זה באמת שלמות? אוקיי, אם השלמות היא שאתה לא מבדיל בין טוב לרע, אתה לא מבין לך את המושג הזה. זה לא שלמות. לא שלמות. אתה לא מבדיל בין להבדיל ולא להבדיל. אבל בוא נניח שאתה לא מבדיל אז, אז איך יכול להיות חיסרון? אז תגיד, רגע, אבל אני לא יודע שאני בשלמות. אין שאלה כבר שם. אני לא יודע שאני בשלמות. היית בשלמות, אתה גם לא יכול ליהנות מזה. זאת אומרת, אחד שהגעתי לשלמות, אני כבר לא יכול ליהנות מזה. אז אני יוצא את הטוב והרע בשביל ליהנות מהשלמות? אבל אתה כבר לא בשלמות, כי אתה בטוב ורע. נפלת למריקוד. אתה גם צריך להיות בשלמות? וגם לחשוב שאתה לא בשלמות כדי ליהנות מזה שאתה בשלמות. אבל זה כבר לא הגיוני, כאילו. זה השלמות. מה? זה השלמות. השלמות זה מקום שבו לא תשאל יותר מה השלמות. זה השלמות. שתגיע למקום
שבו אין לך יותר שום שאלה בשום נושא בעולם, ובו זמנית אתה שואל את מה שאתה רוצה, מי שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה. אז עכשיו אני בשלמה? עכשיו אתה תלוי את מי שואלים. אם אתה שואל אותי, אני אומר לך שאתה גם רק בשלמות וגם רק לא בשלמות. זה בסדר? אני חושב שזה גם רק בסדר וגם רק גרוע. אוקיי, אני חושב שזה לא בסדר. אז מה אתה שואל? את האמת, גם אני חושב שאתה צודק. אני חושב שזה לא בסדר. מה הבעיה שהשלמות זה לא בסדר? אוקיי, אז... תראה, אבל גם אם אתה בשלמות, זה עדיין מושלם שתחפש לשנות את זה. למרות שזה הכל משחקי מילים, הדברים האלה, כי מצד האמת, אם אתה תפעיל את המוח, אתה תראה אין דבר כזה, אם זה מושלם, לא אמורים לשנות כלום. יש מלא אנשים אומרים, אתה מושלם איך שאתה, וזה מושלם כמו שאתה רוצה לשנות את זה. אבל זה סוג של רמייה עצמית. למה? כי אתה לא יכול להיות מושלם איך שאתה, זה בולשיט. לא, לא, לא. בשכל זה לא נכנס, להגיד מושלם ועל משהו זה לא כאן, בשכל זה שתי הפכים. אני כאילו, אני מקבל את המציאות, ואני מקבל את זה שאני מקבל את המציאות. אבל זכרת. למה? אני אסביר לך, כי אם אתה אומר, אני מקבל אותה באופן יחסי, סבבה. לא, אני מקבל אותה ב-100%, ואף על פי כן אני מקבל את זה שאני מקבל אותה, זכרת. לא, לא. אין מקבל ב-100%. אני כאילו חשבתי... אתה הבנת מה אמרתי? להגיד אני מקבל את המציאות זה נחמד, אבל אם אתה מנסה לשחק דהורים, כאילו אתה רק מקבל את המציאות, וכאילו אתה לא מתנגד למציאות. אני גם מתנגד, אבל אני מקבל את זה גם שאני מתנגד. ואתה מקבל את זה ב-100%, האם אתה מקבל ב-100% זה שאתה מתנגד? הוא כבר, אני הלך לי הקטע שאני מקבל. אני מסביר לך משהו פשוט. אין לי שאלות בזה, כאילו, אני חייב לזנאים. אין לי שאלות שאני מוכן להודות, אני לא מוכן להודות שיש לי שאלות, או שבאמת אין לי שאלות. תקשיב, לקבל את המציאות בראשו, לרצות את המציאות. לרצות את המציאות ב-100% זה לא אפשרי, כי המציאות לא מושלמת. אין אפשרות שתגיד קיבלתי את המציאות ב-100%, כי אתה לא יכול לרצות אותה, כי היא לא מושלמת. אין אפשרות לרצות משהו לא מושלם מאחור. וזה ה-100%. כאילו, כי זה לא מושלם, אני תמיד ישנה, ואני תמיד... זה כמו מישהו נחש, אומר כולם נחים. לא, לא, אבל זה קצת מקום אחר, אני לא יודעת, אין לי את... זה כאילו, אני מסתכל עליי. בסדר, אני קודם כל, זה מה יש. תקשיב, חצי רמייה, אני אומר, יפה. אז קודם כל מתחילים מזה מה יש. עכשיו אני מקבל שזה מה יש. אבל זה מה יש, זה אומר בעצם שזה מושלם בדיעבד. אבל אם זה מה יש, טוב, אז זה מה יש. אז זה בדיעבד. לי יצויר שהיית אלוהים, והיית כל יכול. האם היית בוחר מכל האפשרות בעולם להיות מי שאתה? אבל זה לא משנה, אם היית לך משהו אחר, אז אין לי בעיה אחרת. לי יצויר שהיית אלוהים, והיית כל יכול, והיית יכול לבחור להיות במצב שאין לך בשום בעיה. היית בוחר להיות בזה? לפי איך שאני רואה את הדברים, עכשיו, לא משנה מה אני לא אבחר, זה צמצום. ואם אני... אתה לא הקשבת למה ששאלתי. אתה כרגע קשה לך להבין מה זה כל יכול. לא יוצר שהיית כל יכול, ואין צמצום, ואתה יכול לבחור מה שאתה רוצה, גם את מה שלא קם בקטלוג. ואתה יכול להמציא אופציה שאין בה שום חיסרון. האם עדיין היית בוחר את מי שאתה? אני חושב שזה לא משנה מה הייתי בוחר את אותו דפקט. אבל בוא נניח שיש לך אופציה לבחור בלי שום דפקט. זה דבר, מה זה שום דבר? מה בחרתי? זה אותו דבר. מה? זה אותו דבר. לא יצויר, אתה קשה לך להבין איך יכול להיות אומר, מה זה שכל מה שנבחר יהיה בו דפקט. אבל לא יצויר שיש עוד אופציה נוספת. אתה נפגש בשושו עם אלוהים ואומר לך, תקשיב, יש לי עוד אופציה. באופציה שלי אין שום דפקט. ואני יכול להעביר אותך לאופציה שלה בלי שום דפקט. אתה אומר, לא, מה פתאום? אני רוצה להישאר עם החסרונות שלי. מה פתאום בלי שום דפקט? רוצה עם דפקט. לא יצויר שמביאים לך בלי שום דפקט. אתה עדיין בוחר את הדפקט? אם אתה אומר, מה פתאום? מה, אני משוגע? ברור שאני לוקחת בלי שום דפקט. אז זה לא בשלמות. זה כאילו בגלל שאין לך ברירה, אתה אומר, טוב, בסוף בכל מקרה אני דפוק. בוא נקבל את זה אחרת. מלכות, אני חייב לבחור איזה משהו דפקט. אם אני בשלמות, אני כאילו נעלם. לא, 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 לא. בוא נניח שנתנו לך את האופציה להיות בשלמות ולהישאר קיים. ולא את זה. אז אתה לא רוצה את עצמך בשלמות. לא יוצר שכל האופציות פתוחות בפניך, גם האופציות הלא הגיוניות. כגון לדוגמה שאתה יכול גם להיות קיים וגם להרגיש שלמות, וגם זה ורק טוב וזה בלי רע, טוב בלי רע. מה אתה לוקח? אתה טוב עם רע או טוב בלי רע? אם לך עכשיו שולחן, אחד טוב בלי רע, אחד טוב עם רע. אני לא מתכוון את זה, אני אגיד לך למה, כי אין דבר כזה, כאילו מה זה טוב? עוד פעם אתה חוזר לי שאין דבר כזה, לא יוצר שיש דבר כזה. לוציאר, שיש, יש עולם אחר, יקום אחר, שכל אחר, מוח אחר, מציאות אחרת, יש בה אפשרות בשולחן, טוב עם רע, טוב בלי רע. מה אתה לוקח? בסדר, טוב בלי רע. יפה, זה אומר שאתה לא בלב שלם רוצה את הטוב עם הרע. אוקיי.
אבל יש אחד שאומר, גם אם עכשיו יש לי בשולחן טוב בלי רע, לוקח את הטוב עם הרע. זה נקרא יותר בשלמות. השלמות המלאה, אתה מגיע בדיוק למקום שזה לא מעניין אותך בכלל. אתה יכול לבחור את שניהם, אז לא אכפת לך מה בחרת. אם אתה יכולת לקום בבוקר ולהחליף בין הערוצים, אתה שאתה רוצה, אתה יכול לעבור בין הערוצים, אומר, מה אכפת לי אם אני פה, אם אני בטוב, רק טוב, רק רע, גם טוב, גם מה שאני רוצה, אני מוכן. מה נקרא שיש לי קצת זיקה? אתם הבנתם את הנקודה? זאת אומרת, לא אפשר שאני אביא לך את כל האופציות, גם את האופציה של הטוב בלי רע. האם עדיין היית אומר, לא, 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 אני מתעקש שיהיה לי גם רע. אני מתעקש שיהיה חיסרון, למה יכול להתעקש? אתה אומר לך, טוב, אולי אני אתעקש כי ישעמם לי. לא, ולא ישעמם לך ולא יחסר לך כלום. האם מתוך אין שום חיסרון עדיין תבחר שיהיה חיסרון? זה בעצם הבחירה של אלוהים, שאם אין שום חיסרון, בחר ליצור חיסרון. זה הבחירה. שבלי שום חיסרון, ללא שום חיסרון, נוצר חיסרון. זה הבחירה הראשונה. או זה ההתפתחות הראשונה. בחיסרון עצמו יש איזה יתרון בחיסרון. אחרי שנוצר החיסרון, עכשיו לחיסרון יש יתרון. לא, בחיסרון עצמו. לא, לא, אבל המושג חיסרון ויתרון נוצר אחרי שיש חיסרון ויתרון. לפני כן לא היה צורך בכלל לחיסרון. החיסרון הראשון זה הצמצום, זה שאלוהים הכיר את עצמו, לא? נכון, אבל זה עצמו קרה בלי שום חיסרון. כן. זה בחירה אלוהית, שמעבר לזה אין. יש מעבר לזה, אבל בשכל אין מעבר לזה. הבחירה הראשונה היא בחירה במקום שיש לך את האופציה להישאר באין שום חיסרון, ואתה מאין שום חיסרון, אתה עובר ליש חיסרון. יש חיסרון ויתרון. אבל שם אין בחירה, המעבר הזה... מה הגדרה של בחירה באמת? מי אמר שזה בחירה? בסדר. אולי זה יותר טוב מבחירה, אולי בחירה זה כבר פחות טוב. אתה הבנת את זה? מה אתה רצית לשאול? לא רצית לשאול כלום, נכון? לא רציתי... לשאול משהו? תגיד לי, אתה חושב שאתה זה? מה, אתה נער פרחים? נו? אמרת שהשלמות זה שאתה חווה שלמות, ואז... תקשיב, שלמות זה המקום שבו אתה מפסיק להתענן בנושא הזה. אוקיי. זאת אומרת, שאם בא אלוהים ואומר לך, תקשיב, יש לי עסקה סוף שבוע, שלמות בחינם. הוא אפילו משלם לך על זה. אתה אומר לו, וואלה, אני מצטרף. אבל בלב שלך, אתה אומר, לא אכפת לי. אז שלמות זה שאתה לא מחפש אחרי השלמות. אבל אם לא תחפש אחרי השלמות, למה לעשות דברים? אם אתה אומר, אני בכל מקרה לא אגיע לשלמות, בשביל מה בכלל לעשות פעולות? השלמות זה שאתה מחפש אחרי השלמות, אבל זה לא באמת מעניין אותך. כן, יפה. שאתה מאוד רוצה את זה, אבל אין לך שום קשר לזה. שאתה הכי רוצה בעולם את השלמות, זה הדבר האחרון שאתה רוצה. אוקיי. למה מזה יורדים לנגיד מישהו שכן מחפש רק רוצה את זה? מה? אז איך... יש אחד שרוצה... שרק רוצה שלמות, אבל הוא לא מבין גם שאין שום חיסרון מלכתחילה, זה החיסרון. אז למה זה מתהפך וקורה עכשיו שהדבר היחיד שהוא רוצה זה את השלמות, כאילו... איך זה עובר הטרנספורמציה הזאת? Okay. אם אתה תצליח להיות הרבה יותר טיפש ממה שאתה היום, ותפסיק להבדיל בין שלמות לחיסרון, תראה, זה מושלם. מה זה מושלם? סך כל הדברים. האם זה סך כל הדברים? האם אתה רואה פה את כל המציאות כולה? מה לעיניך? נגיד שלא. מה זה נגיד שלא? זה כל המציאות כולה? זה פיל. אז מה אתה אומר על זה? זה תנין. זה סוס. עכשיו, איך אתה יודע שזה לא סוס? כי אתה בחור חכם. אבל מה לעשות שהחוכמה שלך גורם לך לראות חסרונות? אבל אם תפסיק להיות חכם, תפסיק כל הזמן להגיד זה לא ככה, זה כן ככה, זה לא ככה, תפסיק. כל מה שאתה רואה זה הכל. אין יותר יש ואין, תפסיק להגיד לא, פה יש ככה, פה יש ככה, תפסיק עם הדברים האלה. אם תפסיק עם הדברים האלה, במילה תגיע למצב שהכל הרי לך מושלם. כי לא תבדיל בין יש לאין, אז אין שום חיסרון כבר. שאלה. אתה הבנת מה אמרת לו בכלל? כן. מה הבנת? אני רוצה לעשות את זה במילים שלי. נו? כל הצורות מושלמות. מה הגדרה של מושלמות? לא, כאילו,
צורה היא רק צורה. זה שאתה נותן לה פרשנות, אתה עושה ממנה, אתה עושה ממנה חסרונות. לא, אבל עצם זה שאתה אומר, הצורה הזאת היא לא צורה אחרת, זה מה שלא מושלמת. עצם זה שאתה מבדיל בדבר לדבר, זה אומר שהדבר עצמו הוא לא סך כל הדברים, אז זה לא מושלם. עצם זה שהבדלת במשהו למשהו, בעצם אמרת שהדבר הוא לא סך כל הדברים, אבל כן, כי אני כאילו מצמצם את זה, אבל סך הכל זה כאילו השלם, זה חלק מהשלם. אני מבין, אבל הוא לא השלם. הוא גם השלם. הוא השלם? לא, בפרספקטיבה מסוימת הוא השלם. זאת אומרת, זה... האם הוא בכבודו ובעצמו השלם? האם השולחן הזה הוא חלק מאלוהים? כן. הוא אלוהים? גם. הוא אלוהים? כן. דבר עם אלוהים, הנה, דבר, תשאל אותו, מה אתה רוצה? תשאל אותו. לא, כזה, אתה יודע מה אתה אומר? לא, לא, רק חלק. אז זה כמו שאתה לוקח טיפה של מים, והים. אבל הוא לא היה. זה כאילו, אבל... לא, זה כאילו, אבל יש, אני באתי לים, יש באתי לטיפה, נכון? אתה הולך לים או הולך לטיפה? מה שיש פה, יש פה. רק זה יותר... יפה, אז יש הבדל ביניהם, וזה מושלם וזה לא מושלם. הוא מכיל את כל הטיפות והוא רק טיפה. נכון? אבל מי החכם המלומד ביותר שאומר לך, זה טיפה, זה ים? אל תתבלבל, זה רק טיפה, זה לא הים. מי זה? השכל שלך. אבל אם השכל שלך הפסיק להגיד, רגע, פה יש טיפה, פה יש 100 טיפות. הפסיק להבדיל, הפסיק להגיד, פה יש טיפה, פה יש הרבה טיפות, יש הרבה טיפות, יש טיפה. אי אפשר ככה. חלס, תפסיק עם ההבדלות האלה. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע כלום, אי אפשר לדעת משהו בכלל. אתה לא יכול לדעת באיזה מדינה אתה, אתה עכשיו יודע איפה אתה נמצא. אם אתה מפסיק להבדיל בין דברים, אתה לא יודע איפה אתה בכלל נמצא, אולי אתה עכשיו בחלל החיצון. אוקיי. איך אתה יודע שאתה לא בחלל החיצון? כי אתה אומר לו, אם הייתי בחלל, זה נראה אחרת. ואם אתה לא מבדיל בין דברים, אתה לא יודע כלום. איך אתה יודע שאתה פעולה, אתה שם? אין לי שאלה לכם לקרוא שם, מה? אתה לא יודע כלום, אז נדע, אתה בשלמות, אין שום חיסרון. קיצור, אם תהיה יותר טיפש, זה התקווה שלך. עכשיו, אז תשאל שאלה, אם התקווה שלך זה להיות יותר טיפש, אז מה אתה עושה כאן בכלל? הרי כאן אתה הופך להיות יותר חכם. מה שאתה לא מבין, שכאן אתה הופך להיות יותר טיפש, רק שעושים את זה בצורה מתוחכמת. פה אתה שוכר פרות, פה זה משחטת, זה הכיוון להפוך. פה אני מסביר לך להיות יותר חכם, אבל בקטע של לחבר את ההפכים. עכשיו, אם אתה צריך לחבר אותם, אז הפוך אותך להיות טיפש. עכשיו, אלא מה, שאם היית חכם, לא הייתי יכול לעבוד עליך. עכשיו, כאילו, מה קורה פה? אתה טיפש. אתה חושב שאתה חכם, אז אני אומר לך, בוא תהיה יותר טיפש. ובצד האמת, אתה טיפש ואתה צריך להיות יותר חכם. אם אתה לא מבדיל בדברים, אז לא היה לך ספציפית. רק לא מבדיל. מה? רק לא מבדיל. לא, אז אתה בוחר להבדיל? לא, אני לא מבדיל מלהבדיל ולא להבדיל. לא משנה מה תגדיר, אתה נפלת במה קודם. אין הבדיל בזה שיש את זה. אבל במשחק שאתה נמצא בו, כאילו. מה אתה רוצה שאני אגיד? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מה אכפת לך? מה זה מעניין בכלל? מה זה משנה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה זה משנה בכלל? השאלה עצמה מבוססת על שקר. אתה כאילו מניח שיש הבדל, ואז אתה אומר, רגע, מבדיל או לא מבדיל? מי משהו שהבדל בין מבדיל או לא מבדיל? הבנו, אוקיי. רגע. זהו. תמשיך. אני לא הבנתי למה אלוהים. אני אמרתי פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. אוקיי. למה אלוהים? ברא את העולם. לא. שאל אותי.